לא ידענו עד השנה הזו להתפלל על שבי, על משחית, על חרב, אבל גם כן את סוף הדברים, על כל קטטה ושנאת חינם. אז אני מאחל לכולנו שנתחיל באמת שנה חדשה, שנה של משיקה, שנה של אחריות, שנה של ידיעה שרק ביחד, רק ביחד. באמת כל האיכות, האירוע הזה, המראה הזה של כל עם ישראל מגיע למסורת ולשורשים שלה, כאן בית הכנסת העירוני, זה דבר שנותן אנרגיות גם לאדם העייף ביותר. ויתן לנו כתיבה וחתימה טובה שאנחנו באו לדוגמה.